אני בטוח שילד שיבוא לפה, שזורקים אותו מכל מערכות החינוך, זה כבר לא משנה מה הוא יעשה בחיים, הוא כבר יחפש את הדרך הנכונה והטובה בשבילו. יש המוני בני נוער, הרבה יותר מדי שלא מוצאים את עצמם, שירדו מהמסלול. לכן החלטתי לעשות מעשה. שלום, שמי ערן בירגר. אחרי 25 שנה של שירות משמעותי במשרד ראש הממשלה, החלטתי להקדיש את כל מרצי לטובת החברה בישראל, מתוך אמונה פנימית שחינוך היא הדרך להשפיע על החברה הישראלית. אני בטוחה שמקום כזה יכול להצמיח ולפתח תקשורת בין אישית, מיומנויות של תקשורת חברתית. המקום הזה הוא בעצם מגוון של סדנאות מאוד מגוונות של נגרות, מסגרות, אפייה, בישול, מוזיקה, שבתוכם עוברים החניכים תהליכים משמעותיים של הכשרות של בין 6 ל9 חודשים. במהלך ההכשרות האלה הם בעצם מקבלים כוחות ולימוד וסקרנות ומיומנות שעוזרים להם בהמשך החיים. גייסנו 10 שינשינים מחויבים ומלאי מוטיבציה להחזיר לחברה בה הם חיים. הוא באמת פרויקט שהוא חדש. זה אומר שיש לנו את החופש לביטוי, ליצירתיות. ממש מתרגשים, במיוחד להתחיל ככה משהו חדש, לתת מעצמנו. הסיפור הוא לא המסור, המיקסר או הגיטרה. הסיפור הוא הקשר שנוצר בין החניך למדריך בתוך החדר, הקסם הזה, שנותן לילד את האמון והכוחות והאמונה העצמית ביכולת שלו לחולל שינוי, להיות מסוגל ובעצם לצאת לדרך חדשה. ועצם זה שאתה מאמין בהם, אז הם גם לאט לאט מצליחים לעבור את התהליך הזה ומצליחים להגיע לאיזשהו תוצר בסוף. את המסע הזה התחלתי לבד, ומהר מאוד פגשתי אנשים רבים וטובים שהצטרפו אליי למסע, ובזמן קצר מאוד הצלחנו לייצר התקדמות אדירה והקמה של בעצם מתחם הסדנאות הזה. איך שנכנסתי, עוד יותר התחברתי, נדלקתי לרעיון, אמרתי, תשמע, אני לוקח את השיפוץ הזה, כל מה שקשור לתחום הבינוי, מאלף ועד תף. זה באמת לעזור, אני חושבת שזה ממש זכות בשבילנו, בדיוק כמו שזה זכות בשביל כל ילד שיגיע לכאן. וזה מרגש, יש לי צמרמורת. אנחנו התחלנו את המסע. דווקא בתקופה מורכבת זו, בואו הצטרפו אלינו ונעשה שינוי בחברה הישראלית.